כן, נראה פה דברים מעניינים ולא פשוטים, מאוד לא פשוטים. ובעצם אחד הנושאים שכתבנו עליו ספר שלם, וכמובן שהוא גם אקטואלי, זה סוד פלישים וההנתקות בדילוגים. על פי הספרים שהיסוד שלהם בקבלה, ספרי קבלה, מדרש, הרבה דברים באמת מהנושא הזה לקחנו מהספר דבר משה, של רוג'ר רובר, השם ישמואל, הרבה חומר מעשי וחשוב להבין את מה שקורה בימינו עם הפלסטינאים, טיפה לא פשוטה, ואפשר לראות, כן, בספר הרבה חומר על הנושא, באמת, את השם ישמואל מביא, צריך לפני מה הוא אומר, בכל זאת הוא אומר, שהמלחמה הזאת עם פלישים זה לאורך כל ההיסטוריה. כמובן מזמן אברהם אבינו הבארות, שיש ברמזים גדולים לעתיד, עד גוג ומגוג. באמת, הוא בא בספרים במדרשים את הזוהר שאומר, עלי פלשת יתרועי, שזה עולה על מלחמת גוג, שזה מופיע, כפי שאומר הזוהר, עלי פלשת יתרועי, מתייחס לפסוק כי תבוא מלחמה, כי תבוא מלחמה בעשכם, על עשר עשור אתכם, ורצים בחצוצות, והתפילה, התשובה, וספרי מפורסם שאומר שזה פסוק שמדבר על מלחמת גוג, בעל הצור אומר שהגימטיה תבוא מלחמה למלחמת גוג, ככה שדאורך המדרשים, הזוהר, קוראים טוב, רואים ש... המלחמה של גוג ומגוג כנראה קשורה לפלישתים, היום זה הפלסטינאים, אבל הם מעוררים למעשה את העולם נגד ישראל. כזה מהלך עמוק, כמו שתראו בספר, מדרשים זוהר, והכל מלמד באמת שאנחנו עכשיו במצב של מאבק השם הפלסטינאים, שהפיפה שלהם, ככה כתוב בסון ועמלק, אנחנו אמרו לו, הספרים שהמלאק ופלישתים הולכים ביחד, הם הקימו אותו כוח, הפלסטינים, הפלסטינים שזמננו, שאולם יכולה פיזית הם לא שסעי ממש, אבל כפי שכתוב הספרים, הרד"ק אחרים אומרים שהם מבחינה רוחנית, קליפות, מה שנקרא, בעצם העובדה שהם נמשכים לעזה, למקומות האלה, כאילו רואים חמאס, לא מוכן לוותר על עזה, כלומר יש פה כמובן דברים מסודיים, עמוקים ביותר. פה נביא לכם פה, דרך אגב, מאוד חשוב לציין שראינו את אדמו"ר מחב"ד, איך מתייחס לנתניהו, ואפשר לראות וידאוים מאוד מעניינים של הרב שמואל מקובל ידוע, אח של נתניהו, שגניהו, כן, אח של בניהו, שמואל נגמר. והוא מדבר הרבה על נתניהו, הוא מספר סיפורים, איך שהוא בא מדי פעם, פוגש אותו שם, ואמר לו, כן, שהרב כדורי מתפלל עליו, שיצליח ושהוא יהיה האחרון בבית המשיח, לא יאומן, הנה כאן רואים פה את זה. הרב כדורי, בכל זה, דברים לא פשוטים בהחלט. וכאן נביא גם דבר, לא נראה לנו פשוט ביותר, אבל לפני הרבה שנים, כן, עשינו את הטבלה שתראו עכשיו. וזה גם בעצם שמשמול אומר, לגבי הפסוק, ויקום יונתן בן שאול וילך לדוד חרשה ויחזק את ידו באלוקים ואומר לו אל תירא כי לא תמצא חי את שאול אבי. ופה יש פסוק מאוד מעניין שגומן מיד השם ישמואל, בסדר שאני מאוד השתמשו לצבעים שלי, והוא אומר אתה תמלוך על ישראל ואנוכי יהיה לך למשנה והשאול אבי ידע כן. והשאלה איפה ראינו ש היה יונתן משנה, הוא נהרג על ידי הפלישתים, גיבוע. אז מה שמה השם ישמואל, נביא את ממש בקיצור את הדברים, שאומר לעתיד לבוא יבוא יונתן בן שאול בגלגול של משיח בן יוסף, אמין מאוד, ויהיה משנה למלך דוד, ואז יתקיים מה שאמר נתן לדוד, ואני אהיה לך למשנה. שאני רוצה את זה בשם ישמואל, מעריכות יותר, פרשת וישב, שנת תרשיין ד'. עוד יש גם מאמר בתרשיין ז' שמלתי לבוא יונתן לגול בן יוסף
ואז יתקיים לך, כי הרי לא יתקיים אז. זה בנפשי, החדימוני, כך אומר השם שמואל, שכך ראיתי בספרי האריזה. ממשיך אני אומר, ונראה ששני המשיחים יבואו לחלות את זרע עמלק. כן, שהתחילו לעשות אז, התחילו בעתיד. אם כן, חשבתי, אולי נראה בדילוגים, אם יש איזה רמז לגלגול של נתניהו, כן, נתניהו שבטח בת יונתן ויונסן קשור אליו. ודרך אגב, נו, לא צדיק גדול, אבל ידוע, שמבחינת משיח בן יוסף, הרמח"ל, אומר שהניסיונות שלו גם התגלו בכאלה חוקים. בכל זאת, משיח בן יוסף, הגאון מווילנה אומר, ואסתר הייתה מבחינת משיח בן יוסף, מתתיהו, החשמונאי מבחינת משיח יוסף, כורש, גם הייתה את הבחינה הזאת, זאת אומרת, אבל הבחינה, חשבו כל משיח משיחי, כורש משיחי, ובעצם כל התור מביא שכל מי שבאמת פועל לבניין ישראל, כן, יש בו את הבחינה של משיח בן יוסף, כן, כל התור מביא בשם הגאון ואומר, שזה הבחינה באמת של רוח משיח בן יוסף, ככה שנתניהו כגלגול, משיח בן יוסף, ברוך השם, עוזר למדינה הרבה מאוד, כן, והנה נראה את הטבלה שעשינו, היא משמעותית דרך אגב, מבחינה סטטיסטית, אגיד לכם למה, בגלל שחיפשתי פה את הגלגול, כן, של בן יוסף, מה? גלגול בן יוסף, זה הפגישה הכי טובה, זאת אומרת, גלגול ממש מלא, גלגול בן יוסף, בנימין, לא יאומן, הסרטים, נתניהו מופיע פה, אין לו גם נתניהו מופיע פה, עכשיו ידוע שלמשיח יש כמה שמות, מנחם, שילה, ראשי תיבות משיח, ינון, חנניה, אז כמובן חשבנו, נראה, יש פה שמות של משיחים, לא יאומן. משיחים, לא פשוט למצוא משיחים, כן, יש איזה מינימלי. כל השני מינימלי, בכל זאת, משיחים למצוא פה עם השמות של המשיחים, כן, שילה, מנחם, ינון, חנניה, מופיע למעלה, ככה לא תראו את זה, כדי שהטבלה תהיה שם, או שם פה נתן נתניהו, פעמיים. ויונתן גם מופיע פה, כן, יונתן, המשך זה באמת, יונתן, יונתן, זה מופיע פה, בן שאול כמובן, ככה ששילה בהגבלה, וגם ראש ממשלה, ראש ממשלה, והגבלה פה ממשלה, אין דבר, יכול להיות כל הטבלה הזאת, שמופיע פה בני יוסף, יוסף גלגולים ובנימין, כן, בן יוסף, נתניהו, עוד אחרות, עוד פעם נתניהו עם ינון, טוב, אנחנו לא יודעים כל האותיות, עם סנות בן נתניהו, יש בינון, יש בזה יונתן, אבל זה מאוד מאוד מעניין, וכפי שאמרנו, לצערנו, היום אנחנו בדיר של פוליטיקה, צמצומים, לא יודעים את השורשים של המאבקים שיש לנו עם הפלישתים, אחרי מנסים לעשות שלום, מי שלא יעשה שלום, לא יודעים מה זה ישמעאל, ישמעאל, שנקרא ישמעאל, שהמטרה שלו לעשות צרות לישראל כשעושים שחוטים וישמע כל עוד זה נקטם לצערנו זה הצרה של הדור פשט, כל צריך להיות פשוט טיפשות אוטומטיות ולא רואים את העומק לא יודעים מה זה חמאס, מה שורשים של חמאס כאילו אפשר לעשות איתו שלום טוב, זה כתבנו בשם זה הרבה ספרים ואחד הספרים באמת לעשות פלישים שעושה הפלישתים, כך הוא אומר באמת, מפתח לצורת הקבלה, קהילת יעקב, לא רואים, פלישתים זה גימטריה 860, 10 פעמים, אלוקים, דין, הדינים הכי קשים, יש לנו מהפלישתים, כן? ויש דינים שכנראה שמגיע לדינים. בכל זאת, היינו מהם, נשים לקרוא את הספר שלנו, כן, פלישתים, גם ההינתקות הולכת ביחד, למה נתנו את זה? יש פה המאבק בין ישראל לפלישתים, במרוצת הדורות, דור דברי חז"ל, בדרש ובסוד, במשמעותם של הדברים לתקופתנו. כן, ברור שאנשים יגידו, מה משיח בן יוסף, הנה מן... אבל
הרבה דברים שכנראה למעלה בינתנו. הרב כדורים, תשמעו את ההרצאה של הרב המקובל, שמואל שמואלי. ממש, הרב כדור התפלל עליו שיצליח. כי לחשוב זה הופיע, שהרב חשבו שהוא לא יצליח להיות ראש הממשלה. הסטטיסטיקה בכל הוא יצליח, הוא אמר. הוא אמר שהוא משיח אחרון, הוא אמר שזה מלמה שהרב חב"ד אמר. וסימנתי ואמר שזה לא פשוט, דברים מאוד לא פשוטים. כן, אמרתי כבר שהחידה אומר, יש לנו פשט רמז רש וסוד, פרדס. זאת אומרת, אנשים שעושים פשט, עזוב אותי, עושה פשוט, עזוב אותי מסוד. מה זה פרד, זה פרד. פרד, כן, נפרד מהאמת, כן. הוא אומר גם, מי שעושה פשט, אז טיפש, אותה מתיות. אם כן, כמובן, מאוד מעניין, כפי שאמרנו, מה שמצאנו פה, שבכל זאת זה משמעותי. שהפגישה הכי טובה בצורה של גיגול בני יוסף, בן יוסף, ובדיוק בנימין ונתניהו מופיע פה. לא פשוט, יש רוצים לקשר את פרשת וישב, וגם כל הסיפורים עם בנימין, איזה בעיות עשו לשמה. טוב, בכל זאת, טבלה מעניינת, תן השני כבר שנבין שרק התורה היא הסוד של הקיום שלנו, והתורה היא הבלופון של התורה. של העולם, הנה אמרנו שזה טבלה שעשה אותו דוקטור רוטנברג, רוסיה, שבא סגמן, חזר בתשובה שמה, הכל שהוא ראה את האמת של הנדוגים, שזה עובדה גם פרופסור מייקלסון בארבעד ואחרים, עם מידות, בלי מידות, אז קשור, קשה לשנות את החיים. אתה לא יכול לשמור שבת, איך אני אלך קצת, אלך לים, איך אני אלך לקפה, אני אשתירה, לא. טוב, ייתן השם וכבר היום חנוכה, אמרנו שחנוכה זה הרבה רמזים בטבלות שעשינו שאפשר לזאת למשיח. אם כן, ייתן השם שכבר באמת נזכה לכך, נזכה למשיחים, פשוט לא הבנתם, משיחים מפים עם כל השמות של הם. דרך אגב, צריך לדעת שזה לא כל אחד שהוא שם אחר, אלא כל אחד מבט אחתו, כל אחד... מלמד על סגולות אחרות שקשורות למשיח, אם זה מלכות, שזה ינון, אם שזה נחמה, כן? אם זה שי לא, אם זה מי ש... שאומרים, יביאו לו שי, יביאו לו מתנות. מתנות קצת מסוכן לקבל, הוא שוחד, היום יש שוחד. בכל זאת, ללא ספק שהחשוב ביותר זה לדעת שהתורה היסוד של הקיום שלנו, ו... רק קיום התורה, ולא לעשות משפטים על פי דברינו, בלי יסודות של התורה, לא על פי שני עדים, למדינה, כל מיני דברים שהם רחוק, רחוק מהאמת. נו, זה אחד הסימנים שקוראים למשיח, הגמרא אומרת, אחד מהסימנים בפרק חלק בסנהדרין, והאמת היא נהדרת. מסבירים כבר מה זה, לא כתוב, היו משקרים, לא, פשוט לא היה אמת, פשוט ממציאים סיפורים. שזה לא רק לשקר, זה באמת נהדרת, ועוד הסבר אחיד מאוד אקטואלי על הזמן שלנו, שבפני בית המשיח יהיו הרבה מפלגות, הדרים הדרים, וכל אחד יגיד, האמת היא זה ביחד. כן, חשוב, טבלה חשובה, ולא לשכוח, שחוץ מהבעיות עם ביבי, יש גם בעיות אחרות. בעיות של, כפי שכתוב פה, המלחמות. טוב, ייתן השם באמת שכבר נגיע לשבעה שלמה, חנוכה. חנוכה, נו, משיח, כתוב מדליקים שמונת ימי חנוכה, אז זאת להיות משיח. שהאור הגנוז בחנוכה, אור שהתגלה עם ביאת המשיח. הרבה ספרים שכתבנו על הנושא, אור הגנוז והדילוגים, פרופסור ריבסקי, סם לחושך, ספר שני פרופסור ריבסקי, כדי לראות אותו. והוא מתייחס לדילוגים שזה באמת מסיר את ההסתרים, רואים כבר את האמת בצורה כזאת מעניינת. בכל זאת, גם הספרים שאפשר להשיג, אם זה בחנויות, אם זה באתר שלנו, glazersonbooks.com או באמזון.com, כל הספרים שלדעתנו כדאי לקרוא, שקראו וזכו וחזרו בשבעה. כן, שיהיה לנו חנוכה שמח, ואמרנו, ויששכר אומר, חנוכה זה חינוך לגאולה האחרונה. מה החינוך? כמו שחנוכה הייתה מלחמה בארץ, מלחמה גשמית ורוחנית, מה שביטוק היום. בארץ מלחמה עם פלסטינאים, מה זה?
וצד שני מלחמה רוחנית, לפיד ומרעיו, רוצים להרוס את הדת, להרוס את הישיבה, את התורה, את הקדושה, בדיוק שמו, כמו שאז, ההלניסטים המתייבנים, אבל בסופו של דבר, של קומץ, של קדושים, מתתיהו, רבנים הצליחו להוריד מבמת ההיסטוריה את אחד האמפריות הגדולות ביותר. והיום גם, תביא שהשם יעזור, יש מישהו שאמר ש... מי שגימציה של הציונות זה משיח בן יוסף. זה לא מה זה ככה. איך שלא יהיה, יש לנו ברוך השם תורה, תורת אמת, שהכל בה, וניתן השם ושנשמור אותה, ואז לא יהיו לנו אלימות נשים, איפה נדמה למה יש אנשים, למה רוצחים נשים לפה, פשוט לא חיים את חיי התורה כמו צריך. אם היו חיים של תורה על פי הלכות בין איש לאישה, היה שלום ושלווה, אושר ותקווה. אם כן, ניתן השם באמת שנגיע כבר בחנוכה הזה לחינוך הנכון, כן, לחינוך התורני האמת, ואז נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו.